ברוכים הבאים לאתר ביטסי. בסרטון הזה נסביר את השלבים של תהליך בקשת הצעת מחיר. בשלב הראשון, אחרי שנכנסים לאתר, מבצעים רישום לאזור האישי. בכדי לאפשר את אימות המשתמש שלכם, ועבור חוויית שימוש מועילה, אנא ודאו שהפרטים האישיים שמוכנסים נכונים. לאחר ההרשמה נכנסים לאזור תנו לי הצעת מחיר, שמופיע בראש סרגל האתר, ומתוך הקטגוריות מוצרים יד 2 ומוצרים חדשים, כלי רכב, נדל"ן, בוחרים את הקטגוריה של המוצר עבורו אתם מעוניינים לקבל הצעות מחיר. לאחר מכן באמצעות סנני התיאור יוצרים את הבקשה שלכם ומפרסמים אותה. הבקשה שהעליתם תישלח ישירות אל צוות סוכני הרכש של ביטסי, שידאגו לאתר עבורכם את כל האופציות הקיימות בשוק שתואמות אותה דרך ספקים מובילים, להשיג עבורכם את התוצאות האטרקטיביות ביותר ובמחירים שתוכלו להשיג רק אצלנו. במקביל תוכלו לקבל הצעות נוספות ממשתמשי האתר שמעוניינים להגיש לכם הצעה בשמם. את כל ההצעות תוכלו לראות בתוך המודעה שלכם באזור האישי תחת מודעות שפרסמתי. כל מה שנשאר לכם לעשות זה לעבור על ההצעות, לבחור את ההצעה האטרקטיבית ביותר וליצור קשר דרך אפשרויות ההתקשרות. אז למה אתם מחכים? תעלו בקשה ותנסו בעצמכם. נתקלתם בבעיה באתר? צרו איתנו קשר. מעוניינים להגיש הצעות לבקשות של משתמשים אחרים? לחצו על מדריך הגשת הצעות באתר ולמדו כיצד.